במסגרת הקיץ נשלב בין לימוד עולת ראייה, שכל השנה אנו עסוקים בבירור קטעי התפילה, לבין המנהג לקרוא את פרקי האבות בחודשי הקיץ. נשתדל לצעוד בעקבות רבותינו, כשנעמיד לנגד עינינו את מרן הרב בעולת ראייה, בקטעים מסוימים שלוקטו על פרקי אבות. חלק מהדברים שנאמר השבוע, אולי נחזור עליהם בהיפתח הזמן, כדי לזכות את כולם. יש מנהג לומר פרקי אבות, המנהג הבסיסי לומר את זה בין פסח לשבועות, דרך ארץ קדמה לתורה. כמו שאמר אחד הרבנים, אמרו לכל ספר יש הקדמה. אתם יודעים, מי שכותב ספר כותב הקדמה. יש אנשים שלמדו רק את ההקדמות. אז איך אומרים? העיקר חסר מן הספר, אבל יש מה ללמוד בהקדמות. הרבה ספרים שכתבו הקדמות, יש בהם תוכן מיוחד. זה מאוד מעניין. הרבה יסודות, הקצות, הקדמת הקצות, קצות החושן, כל מיני הקדמות. אז שאלו, בסדר, כל ספר יש הקדמות. מה ההקדמה של תורה? בראשית ברא אלוקים. אז יש אומרים, ספר בראשית הוא ההקדמה של תורה. כן? אבל אמרו, מה ההקדמה של תורה? דרך ארץ. אם אין דרך ארץ, אין תורה. המידות הבסיסיות, אם אין לאדם את המידות, איננו יכול לקנות תורה. כמו שנראה בסוף פרקי האבות, ב-48 דרכים התורה נקנית. מוח, ממחת דברים התורה נקנית. אי אפשר לקנות את התורה במידות מושחתות. זה כמו, הוא יכול להיות אולי חוקר, פילוסוף, אבל לא יכול להיות תלמיד חכם. בשביל תורה צריך בסיס מוסר. וזה בניגוד למה שאמר אותו פילוסוף, שהוא חיבר ספר המידות, אבל בחיים הפרטיים שלו הוא לא תמיד נהג במוסריות. הוא היה נוהג בהשחתה. אז אמרו לו, פילוסוף יקר, אתה עומד תמיד מלמד אותנו את ספר המידות, מה תכלס בחיים שלך? אז הוא אומר, עכשיו אני לא על הקתדרה. כשאני עומד על הקתדרה, אז אני צריך להגיד את האמת. אבל בחיים זה זורם אחרת. יש כל מיני תאוות ויש כל מיני מציאויות, כאילו הפרדה בין החיים לבין האידיאל. התורה מכוונת אותנו לכוון את החיים לפי האידיאל, ולא ההפך. כמו שאמר מישהו, מייחסים את זה, כמו שהמורה למתמטיקה לא צריך להיות משולש, גם המורה למוסר לא מוכרח להיות בהכרח מוסרי. אז אם כן, אבל התורה אומרת לנו משהו אחר לגמרי. דרך ארץ קדמה לתורה. זה ההקדמה של תורה. במשנה שלנו, הראשונה כתוב, הם אמרו שלושה דברים. אהבו מתונים בדין, ועמידו תלמידים הרבה, ועשו סייג לתורה. כותב הרב בעולת ראייה חלק ב' על המשנה הזאת, כותב דבר מעניין. טבע האדם לשאוף לגדולות. האדם שואף להגיע לשיא, זה נקודת המוצא שלו. למה הוא בא למכון ומאיר? הוא מרגיש שהנשמה שואפת, רוצה להתעלות. אבל לא פעם המציאות שוחקת אותו, והוא מרגיש שהוא לא מצליח, אז הוא מתמלא ייאוש. המתח בין השאיפה לבין המציאות לפעמים מפילה אותו. אבל בעצם בן אדם, כשמו כן הוא, איך כתב הרב באורות הקודש, בן אדם מעלה למעלה עלה. יש לך כנפי רוח. תאמין בכוחות שלך, יש לך את הכוחות. תשתחרר מכוח הכבידה, משיכת כדור הארץ. אתה מסוגל לזה. ולכן אדם נקרא אדם שבבחינת אדמה לעליון.
הוא יכול להגיע לפסגות. גם מלשון אדמה, מה עושה האדמה? מצמיחה. אז מישהו פעם אמר, אדם יכול להיות אדמה לעליון, ויכול להיות גם אדמה חומרי. אבל אפשר להגיד, גם החומריות הזאת מצמיחה ענפים שמטפסים למעלה. אז לפעמים האדם אומר, אני אלוהים ניצב בדת אל. אני התמניתי שופט ודיין, יש סייעתא דשמיא. אז שבא אליי דין, אני אחשוב, במחשבה ראשונה, מה שיעלה בראשי, ממילא, הרי אני לא אגיע לחקר הדין עד הסוף, הסוף, הסוף. אז מה מועיל אם אני חושב 20% או 30% או 70%, גם אם אני אשקיע עכשיו כל דין כמה וכמה ימים, אני לא אגיע לתכלית. אז אני צריך להשתדל במיטב יכולתי בעיון ראשון, ואלוקים ניצב בדעת אלי, יהיה לי סייעתא דשמיא, ואני אוכל להגיד ישר. אומר הרב, בדיוק זה מה שהמשנה כאן אומרת. גם לתלמידים, עמידו תלמידים הרבה. יגיד האומר, תלמידים הרבה, הרי רוב התלמידים לא יכולים לעמוד בנורמה של התמדה, של שקיעה בעיון מתמיד. אז למה לי ללכת מתחילה להרבה? אני אלך על מעט, אני אבחר את המיוחדים, ואני אשקיע בהם. ועשו סייג לתורה, גם סייג, מה זה סייג? משמרת. הרי אדם רוצה לקיים את התורה, אז הוא צריך לעשות כל מיני סייגים, כמו שדה מוקשים. לא מספיק שתשים שלט שדה מוקשים. אתה צריך כמה מאות מטרים קודם להקים גדר, שלא יתקרבו, כי לפעמים אדם הולך בחושך, הוא לא רואה את השלט. כל מיני, אבל מצד שני, יש גבול למשמרת. אתה לא יכול לעשות גזרה לגזרה, משמרת למשמרת. אז יגיד האדם, הרי ממילא, אין לדבר סוף. אם אני לא אעשה משמרת למשמרת, אדם יכול להיגשל. אז למה להתחיל בכלל עם המשמרת? המשנה הזאת באה לאדם ולומר לו, זכור, השאיפה שלך היא מקסימלית. והמציאות היא לפעמים מפוררת אותה. אתה צריך לפעול במסגרת המציאות, ונקרא את דבריו בדקה שנותרה, שכבר לא נותרה. אז רק נקרא את המשפט הראשון. אומר כך, טבע האדם הוא לשאוף לגדולות, אני אומר בלשונו של הרב, קצת בעברית צריכה, אך בטבעו גם כן מונחת תכונה הופכית לזה. והיא מידת ייאוש וחלישות הרצון, שמתגלית כאשר רואה שאין בידו למלא את מבוקשו ולהגיע לרום שאיפותיו. והתנא כאן בא ללמד אותנו שאין להניח תכונת השאיפה והרצון החזק. כלומר, אל תגיד ממילא אני לא אגיע לשיא. אז למה להתחיל? אחד הדברים שמייאש את האדם, שהוא אומר, מה, כל הארון הספרים הזה אני צריך ללמוד? ממילא אני לא אגיע לכולם, מה? אז הוא אומר, אני אגיד תהילים, וזהו, גם תהילים זה חשוב. טוב, אם כן, רק עוררנו היום בפתח הקיץ, אמנם רשמית הזמן לא נפתח, אבל כאן התלמידים נמשכים לאור של התורה כמו פרפרים לאור, לא מחכים עד יום ראשון, מגיעים לכאן כבר, יגדיל תורה וידיר. שיהיה לנו קיץ בריא, ושלום על ישראל, נזכה לתורה, לתפילה ולמעשים טובים. ערב טוב.